הארנבת והצב. פעם נפגשו בשביל המוביל לשדה שניים, ארנבת וצב. אמרה הארנבת לצב, צבי צב, בית על הגב, בוא ונתחרה בריצה. אמר הצב לארנבת, ארנבת, ארנבת, על מה את מתערבת? תראי שאני אנצח. בא שואל ואמר, ארנבת וצב, די להתווכח. אני השואל, אהיה השופט. בבקשה להתחיל בתחרות כעת, ומי שיגיע ראשון אל העץ הגדול שבקצה השדה, הוא המנצח. עמדו הארנבת והצב בקצה השביל, והשואל נתן את הסימן להתחיל. התחילה הארנבת לרוץ, והיא צוחקת ורצה, רצה וצוחקת, ולא פסקה מצחוק, כי הצב הלך לאט מאוד, לאט כמו צב. אמרה הארנבת בליבה, אני אנצח, הרי זה בטוח, אבל כן פה בשקט אשכב קצת לנוח. נמנמה לה הארנבת וישנה בעשב הרך לצד השביל המוביל לשדה. ובינתיים הצב התקדם לאט לאט אך מבלי לעצור. הלך והלך ישר אל העץ הגדול שבקצה השדה. לבסוף התעוררה הארנבת משנתה וקפצה ממקומה בבהלה כדי להספיק לעבור את מעט הדרך שנותרה. אך הוי, איזו צרה! מה זה פה קרה? היא כבר איחרה. הצב הגיע ראשון למטרה.